רואי, 5 מולנו. שניים קרובים ושלושה רחוקים. יש לי 6. לא, 2. הנה, 1 ו2. איפה אתה רואה אותך? אוי, הנה, עכשיו מתיידדים. רואי, תעמוד הנה, הנה, 3. אמרת לך 3 פה, רואי, לך לעם, תראי מקדימה, רואי. ייי! תעשו להם שלום, ילדים. הם 3 פה, אחד אוי, הנה הקטן, זה הכי קטן שיש בו, כולם ענקים. לא, אחד בורח. אז יד זה משפחה? לא משפחה טובה. יש פה אמא וגור. אמא וגור זה ברור. זה זכר פרמן שם מנסה לדבר. זה יכול להיות כנראה נקבה. הנה, לשם. הנה שם. לשם. שמאלה. הנה עוד אחד. שקט. הפה, תן. הוא עושה את הסיבוב. הנה, הוא הלך לחמיים. אמרתי אתה לוקח את האוויר. הנה, רואה? הוא עושה סיבוב. תיזהרו. ראו ילדים? הנה עוד אחד. הנה הוא בא אליכם עכשיו. באיזה סיטואציה? הנה עוד אחד. 3. לא, הנה הרביעי. אולי הם באים. הנה, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. נכון, אבל אחד כבר הלך לשם. אוי, אחד הלך. שיזכו אחורנית, ברוורס עכשיו. הנה הוא קפץ. הנה, זה כאן ביתה. נראה לי הוא אמר לנו ללכת לשם. לא! הוא אמר לנו ללכת לשם. ימינה! ימינה! הוא נסע ימינה. הוא הלך למלא דלק עכשיו.